14 צבעים צבעים השלג לבן השלג לבן השמש צהובה השמש צהובה התפוז כתום התפוז כתום הדובדבן אדום הדובדבן אדום השמיים כחולים השמיים כחולים הדשא ירוק הדשא ירוק האדמה חומה האדמה חומה הענן אפור הענן אפור הצמיגים שחורים הצמיגים שחורים באיזה צבע השלג? לבן. באיזה צבע השלג? לבן. באיזה צבע השמש? צהוב. באיזה צבע השמש? צהוב. באיזה צבע התפוז? כתום. באיזה צבע התפוז? כתום. באיזה צבע הדובדבן? אדום. באיזה צבע הדובדבן? אדום. באיזה צבע השמיים? כחול. באיזה צבע השמיים? כחול. באיזה צבע הדשא? ירוק. באיזה צבע הדשא? ירוק. באיזה צבע האדמה? חום. באיזה צבע האדמה? חום. באיזה צבע הענן? אפור. באיזה צבע הענן? אפור. באיזה צבע הצמיגים? שחור. באיזה צבע הצמיגים? שחור.